העברת דירה במתנה לילדים או לקרוב משפחה היא תכנון מס שכיח. לעתים מדובר בתכנון מס לגיטימי, אך לעתים ברשות המיסים רואים בכך תכמון מס. ברוכים הבאים עורך הדין ניר קליף ועורכת הדין כרמית שחיבר, שניהם מומחים לדיני מקרקעין. בואו נתחיל ישר. כולנו מכירים את סיפור הדר המוכתר, ואני רוצה להתייחס לנושא של הברחת הדירה מרשויות המס. ניר, אני אתחיל איתך. כן. בוא ספר לנו קצת מה ניסו לעשות ברישום הדירה על שמה של הדר המוכתר. אז אני אומר את זה ככה, קודם כל בהסתייגות, הדברים התפרסמו כמובן בתקשורת, ברשתות, על רקע הבחירות והרעיונות שנתנה הגברת מוכתר. ברמה העקרונית נטען שם על בסיס בעצם המצע הפוליטי שבו היא ניסתה לקדם את העניין של דירות לזוגות צעירים או לאוכלוסייה הצעירה, שבעצם היא עובדת מאוד קשה לטובת העניין. היא עובדת מאוד קשה שתהיה לנו דירה. כדי שתהיה לה דירה. כדי שלכולם יהיו דירה, ואז פתאום מתברר שיש לה דירה. שיש לה דירה שרשומה על שמה, דירה שנרכשה בחיפה, דירה יחסית קטנה של 50-60 מטר רבוע, 4 חדרים סך הכל. ובסופו של דבר, רשויות המס בעקבות זה פתחו בחקירה, על מנת לוודא האם בעצם לא נעשתה כאן איזושהי עסקה שמוגדרת כעסקה פיקטיבית, על מנת לתת קצת סדר בדברים, להסביר לצופים איך מתייחסים לכך רשויות המס באופן עקרוני. כאשר רוכשים דירה, מיד לאחר רכישת הדירה, בעצם הרוכשים באמצעות עורכי דינם כמובן, מדווחים לרשויות המס על ביצוע העסקה, על גובה העסקה, ההוצאות, ואם הם זכאים לפטורים כאלה ואחרים. עכשיו, ברמה העקרונית, חוק מיסוי מקרקעין מגדיר רוכש כתא משפחתי, ובהגדרת התא משפחתי מתייחסים בעצם גם לקרובים מדרגה ראשונה, כלומר ילדים, בני זוג, לא בני זוג, סליחה, לא ילדים שהם נשואים, אבל קרובים מדרגה ראשונה. כך שאם הרכיש, ובנוסף לכך כמובן, מפעילה רשות המס מבחן שנקרא מבחן השליטה. מבחן השליטה בעצם בודק מי בפועל שולט בדירה. מי מקבל את... זאת אומרת, מי זכאי להטבות בעצם, זה מה שאתה אומר במילים אחרות. לא רק, מי מנהל את הדירה, מי זה שמקבל את הפירות, דמי השכירות מתוכה, מי שולט בה, מי קובע מה שקורה בפועל. ולכן, כאשר נודע להם שבעצם לאביה של הגברת מוכתר ישנה דירה נוספת, הם בעצם הגדירו לפי אותה מבחן השליטה, אותו מבחן השליטה, את התא המשפחתי ככזה שהרוכשת, הבת היא בעצם גם נחשבת ביחד עם אביה כרוכשת, אביה גם נחשב כרוכש של הדירה, ולמעשה התייחסו לזה לכאורה כעסקה פיקטיבית שחייבת במס. אוקיי, רגע, שנייה אחת, אני רוצה רגע להבין. כרמית, בואי, תצטרפי אלינו. זה לגיטימי? זה סוג של תכנון מס מה שהיה שם? ככלל, תכנון מס לא רק שהוא לגיטימי, הוא דבר חשוב והכרחי בכל עסקה ועסקה. כשאני מלווה לקוחות שלי, כשרוכשים דירה או מוכרים דירה, הדבר הראשון שאנחנו עושים זה תכנון מס. זה משהו שיכול לחסוך הרבה מאוד כסף, והוא מאוד חשוב והכרחי. אבל שוב, בהסתייגות הנכונה, אנחנו לא מנסים להונות את רשות המיסים, ובטח ובטח לא לדווח דיווחים שהם אפקטיביים. הבאת אותי לשאלה הבאה. מהי חשיבות הדיווח? בואו נדבר על זה ממש בכמה משפטים. ניר, בואו. קודם כל, החוק מיסוי מקרקעין קבע תנאים וכללים מאוד ברורים לאופן הדיווח, פרק זמן הדיווח, כיצד הוא מבוצע וכו', וכמובן קבע סנקציות בתוכם, סנקציות עונשיות, כספיות, ולעיתים הדיווח לא מבוצע או מדווח באופן שגוי או באופן פיקטיבי, הדבר עשוי להביא להליכים משפטיים, גם פליליים, כנגד אותו נישום, אותו רוכש, אותו מוכר דירה. אני יכול לתת דוגמה קטנה למצב ש... כן, דוגמה קטנה לאדם. קטנה וקצרה, נכון. אדם מאוד נורמטיבי, בעל עסקים, שמעולם לא היה עם עבירות קודמות בנושא המס, רכש דירה, ובעצם דיווח על הוצאות של חשבוניות פיקטיביות מסוימות בשווי של כמעט 1,300,000 ש"ח. בדירה שהוא רכש ב-2.2 מיליון ש"ח. ורשויות המס בעצם מצאו לנכון להגיש נגדו הליך משפטי כנגד העניין, וזה באמת הובא לבית המשפט. ובסופו של דבר, למרות שעורך הדין שלו טען שלפי השמאות של הדירה, ממילא השווי היה נמוך יותר, וההוצאות האלה היו מקוזזות, או השומה שהייתה יוצאת הייתה בעצם מגיעה לאותו סכום, אבל בית המשפט לא קיבל את זה. ולבסוף העניין התברר, העניין בעצם הוסדר במסגרת הסדר טיעון.
הדיון בין הצדדים, אבל זה רק מצביע על החשיבות המאוד מאוד גדולה בדיווח. שהדיווח צריך להיות ממש מדויק ולא לסטות. מדויק ונכון ומשקף נכונה את העסקה כפי שהיא, ויתרה מכך, צריך להבין שבסופו של יום תכנון מס לא נעשה על דרך מצג שווא או איזושהי הטעיה, הוא נעשה באופן מקצועי בהתאם לפטורים שקבועים בחוק, לתנאים ולכללים שקבועים בחוק, וכמובן עם בעלי המקצוע הנכונים. החשיבות היא בעצם לעזר בבעל המקצוע כדי שבעצם ימנה את מס... כמו בכל דבר, אנחנו צריכים מישהו מומחה לאותו דבר. אז רגע, אני רוצה שנייה עוד פעם לחזור טיפה לנושא של מה שדיברנו. האמת שמה שהתברר שם זה שההורים של גברת מוכתר הם הבעלים האמיתיים, והם שילמו רק 8% מס בגין הדירה, שבעצם חוקית זה מהווה בפועל מס לדירה להשקעה ולא דירה למתנה כמו שהם הצעירו שרכשו. אתם יכולים טיפה לתת לנו מהן מדרגות המס? ממש בקצרה, מה המדרגות המס היום? אתם יכולים לתת לנו קצת? כן. בהחלט. יש לנו פטור קודם כל על דירת יחיד. מה שהם בעצם ניסו לעשות זה לדווח על הדירה כדירת יחיד, ולמעשה לחסוך את אותם 8% מס רכישה. יש לנו מדרגה שהיא עד כ-1,700,000 שקלים, שפטורה ממס לחלוטין. זאת אומרת, טכנית, סליחה שאני קוטעת אותך, טכנית הם יכלו להיכנס גם במדרגה הזאת בעצם ולתת דיווח אמיתי. זה מה שהם עשו מלכתחילה. להבנתי מהפרסומים, הם למעשה דיווחו כדירת יחיד, כי לאדר אין הרי דירה. לא, אז אני התכוונתי דווקא למדרגת מס השנייה, הם יכלו להיכנס דווקא במדרגה השנייה, שזה לא דירת יחיד, אבל עדיין יש פטור. כשזו דירה שנייה, יש מס רכישה בגובה של 8% מהשקל הראשון. ואת זה הם להלכה למעשה ניסו לחסוך. הבנתי, אוקיי. תגידו לי רגע, נתקלתם בזה בפרקטיקה? כן. בוודאי. אוקיי, אז בואו תנו לי דוגמאות ככה לסיום. נתקלנו בפרקטיקה, אבל אני חושב שהצופים שלנו מבינים, וכפי שהבנתי גם קודם לכן, עוד ידברו על המדיניות שעתידה לבוא עם הממשלה הקרובה בנושאי היצע הקרקעות, המיסוי וה... רגולציה בהקשר הזה, אבל אני רוצה לקחת אתכם לנקודה שהיא דומה במובן מסוים להקשר של דיווח נכון על עסקאות מחר ועסקאות שנעשות עם קרובי משפחה, עסקאות מתנה, כמובן אותנטיות או חלילה פוקטיביות, ואני רוצה להתייחס לגוף נוסף שהוא גם שחקן בתוך עסקאות המחר והוא הבנק. ואני יכול ומעוניין לתת לכם דוגמה למצב שבו בעצם עסקת מחר נחשבה על ידי הבנק כעסקה בתוך המשפחה. כשעסקה כזאת נחשבת כעסקה בתוך המשפחה, בעצם הפרוצדורה היא שונה לחלוטין ממה שיש בעסקאות המחר הרגילות, שבהן בעצם על בסיס סכום מוסכם, נחתם הסכם, ישנם תחנות תשלום, ובסופן בעצם מועברות הזכויות מהמוכרים לקונים. במקרה שאני טיפלתי בו... לא להיכנס עכשיו למקרים ספציפיים, כי אני חייבת להמשיך. כן. קרמית, בואי תני לנו ככה משפט סיכום, משהו מהפרקטיקה, או שני משפטים. מבחינת הפרקטיקה, אנחנו כמובן בוחנים את כל העסקאות בצורה המיטבית, ונותנים את הייעוץ הטוב ביותר בנסיבות העניין. הבנתי. אוקיי, טוב, זה תמיד חשוב, להגיע למומחה. יש לי נקודה מאוד. נקודה אחרונה. נקודה מאוד חשובה. חברים, גם הבנקים עשויים להחשיב עסקאות מסוימות, אפילו שאיננן בין בני משפחה מדרגה ראשונה, כלומר, בני דודים, כעסקה בתוך המשפחה. ואז הפרוצדורה היא שונה לחלוטין. הבנק ידרוש בעצם שאתם תעבירו קודם לכן את הזכויות, ורק לאחר מכן הוא יעביר לכם את הכספים. כלומר, כל המדיניות של התמודדות עם הלבנת הון, היא נושא של עסקאות והבטחה של קיום העסקה, לא רק ברשויות המס, גם בבנקים, וחייב ורצוי. ונכון יהיה לא רק לעזר בבעל המקצוע עורך דין, גם בעלי המקצועות הנכונים, ביניהם יועצי המשכנתאות. אז אתה מתחבר למה שקרמית אמרה. נכון. תמיד צריך מומחה נקודתי שיוכל לטפל ולסייע. נכון. תודה רבה שהייתם איתנו. תודה.